שלום לכולם, הפעם אני רוצה לדבר על נושא של כיבוד דעות של אחרים. השאלה נשאלת היא, האם בן אדם שהוא רוחני, איש אמת, וכו' וכו' וכו', האם הוא אמור לכבד דעות של אחרים, כן או לא? או במילים אחרות, האם בעצם צריך לכבד דעות של אחרים, כן או לא? והתשובה לשאלה הזאת היא די פשוטה. התשובה היא שלא צריך לכבד דעות של אחרים, בצורה חד משמעית. למה אני אומר את זה? ולו רק משום שאנשים חושבים שכן צריך לכבד את זה, אני אומר שלא צריך לכבד, ואני אסביר את העניין, העניין הוא די פשוט. הדבר היחיד שצריך לכבד אותו, זו כמובן את האמת. צריך לכבד את האמת. השאלה היא מה האמת? האם הדבר הזה הוא אמיתי? כן או לא? אם הדבר הזה הוא אמיתי, אז הוא אמיתי. אתה נכנס בו בגלל שזאת האמת. ואם הוא לא אמיתי, אז גם אם כל העולם כולו יגיד דבר מסוים, אין לזה שום ערך. האמת לא מכבדת דעות של אחרים. מי מכבד דעות של אחרים? השקרים והשקרנים. ואני אסביר את העניין. מצד האמת, בכל דבר בעולם יש בו שכל, בכל דבר בעולם יש שכל, בכל דבר בעולם יש בו חלק של אמת. ולכן, האמת תכבד את כולם. מה זאת אומרת האמת תכבד את כולם? האמת תגרום לך להבין שבכל דבר בעולם יש חלק ממנה, שבכל דבר בעולם אפשר ללמוד. אבל אף על פי כן, האמת תישאר אחת. זאת אומרת, למרות שאתה יכול ללמוד מכל דבר ודבר, אף על פי כן האמת עצמה תישאר אחת ולא תכבד שום דבר אחר. זאת אומרת, היא יכולה להגיד לך, נכון, זה חלק וזה חלק וזה חלק, אבל עדיין תדע שזה רק חלק, עדיין תדע שזה לא השלם, שזה בעצם נקרא לשלול את השלמות של כל הדברים כולם בעולם. צריך לזכור, האמת היא לא דמוקרטית. אפילו אם האדם טועה כחוט השערה, הוא שייך לרובריקה של האמת, של השקר, לא של האמת. זאת אומרת, אם יש לנו משהו מסוים, אמת מסוימת, יש לנו אמת ושקר, והאדם ממש קרוב אל האמת, ממש קרוב, אבל הוא עדיין כחוט השערה שונה מהאמת. האם הוא איש אמת? לא, הוא איש שקר, אין מה לעשות, זאת האמת, מה לעשות, זאת האמת. ואם אנחנו נתבונן בעניין, אנחנו נראה עוד דבר. יש בעולם שלנו הרבה מאוד גורים, הרבה מאוד מורים רוחניים, שהם ששואלים אותם איזה דרך נכונה, אז הם אומרים כל הדרכים נכונות, תלך באיזה דרך שאתה רוצה, כל הדרכים מובילות לאותו מקום וכו' וכו'. ומאחר שהתפקיד שלי זה לחשוף את השקרים של האנשים, אז הפעם אני אחשוף מה השקר שיש בנוכלות שאומרת שכל הדרכים טובות ותלך באיזה דרך שאתה רוצה וצריך לכבד את כולם וכו' וכו'. הסיבה שיש גורוים ומורים רוחניים, מדריכים רוחניים, שמכבדים את כולם, זה אך ורק בגלל שהם שקרנים, נוכלים וטיפשים. אני אסביר את העניין. קודם כל הם טיפשים. למה הם טיפשים? כי הם לא מבינים את המציאות. כי הם מבינים את המציאות, מבינים את האמת האחת. אז הם היו אומרים, אתה יודע, הדרך שלי היא האמת האחת. וזה נגמר הדיון. הנושא הוא פשוט. אם הגורו, אותו מורה רוחני, כאשר היו שואלים אותו שאלה, מה קורה? התלמיד שואל את הגורו שלנו, תגיד לי, האם כל הדרכים טובות? מה הדרך הכי טובה? נגיד שעכשיו אתה בא לאיזה גורו ואומר לו, תגיד לי גורו, מורה יקר שלי, מה הדרך הכי טובה בעולם? מה הדרך, יש באמת דרך הכי טובה בעולם? אז אם המורה שלך הוא איש אמת, הוא יגיד לך, אתה יודע, הדרך הכי טובה בעולם היא הדרך שלי, ולא רק שהיא הכי טובה בעולם, היא הדרך היחידה שטובה בעולם, כי מה לעשות שהאמת היא רק אחת, ויש רק אמת אחת, אין מה לעשות, יש אמת והאמת היא אחת, למרות שיש כאלה שיגידו שאי אפשר למצוא את האמת האובייקטיבית, אבל אף פיכן אמת אובייקטיבית קיימת, והיא קיימת רק כישות אחת, כי אין שתי אמת אובייקטיביות. יכול להיות המון אמת סובייקטיבי, אבל אובייקטיבי יכול להיות רק אחד, אין מה לעשות, אי אפשר להפוך את זה. ומאחר שיש אמת, ויש אמת אחת, זה אומר שאם המורה שלך, אם המורה הרוחני היה איש אמת, אובייקטיבית, אני אומר לך, תקשיב, לא, הדרך שלי לא הכי טובה בעולם, הדרך שלי היא היחידה הטובה בעולם, וממילא תלך אחרי הדרך שלי, ובנוסף לכל זה הוא גם לא היה מבקש ממך להאמין לו, אלא הוא היה אומר לך, תבדוק, בוא תבדוק, בוא נראה לך שהדרך שלי היא היחידה שעובדת, היחידה שמצליחה, כל השאר טועים, אין בה, בוא נבדוק. אבל כאשר המורה הרוחני הוא טיפש, ובגלל שהוא טיפש הוא לא מבין את האמת,
ומאחר שהוא טיפש ולא מבין את האמת, ממילא הוא צריך לשקר ולומר שהוא מבין את האמת, כי אף אחד לא בא ואומר, תקשיבו, אני לא מבין את האמת ואני אלמד אתכם מה לעשות. קודם כל, הוא טיפש ולא מבין את האמת, אחר כך הוא משקר ואומר, בוא אני אלמד אתכם מה לעשות, הגעתי לדרך רוחנית. ואז הוא לא יכול לומר שיש רק דרך אחת. נוכל לא יכול לומר לך שיש רק דרך אחת נכונה, נכונה. למה? כי אם יש רק דרך אחת נכונה, במילה זה אומר, זה צריך להיות הדרך שלו. הרי שוב מורה מוכנים להגיד לך, אתה יודע, יש רק דרך אחת נכונה, וזה דרך של השני. אין דבר כזה. אז למה אנחנו הולכים אחריך? בוא נלך לשני. זאת אומרת, שאם המורה הרוחני, כאשר התלמיד שואל את המורה, מורה, האם יש דרך אחת נכונה? אם המורה יענה לו שכן, מה יתגזר מזה? מה יתבקש? שהוא צריך להגיד לו שדרך שלו יהיה נכונה. ואז, מה יהיה השאלה הבאה שתלמיד ישאל את המורה שלו? רגע, ולמה רק הדרך שלך נכונה? ומי אמר שדרך שלך נכונה? ולמה היא יותר טובה מאחרות? ולמה כולם טועים ורק אתה צודק? מה הסיבה? והמורה, בגלל שהוא טיפש, אבל לא טיפש לגמרי, ובגלל שהוא נוכל מקצועי, אז הוא יודע מראש שאם הוא יגיד שיש רק דרך אחת, ממילא זה יתקיל אותו. למה? כי ממילא התחילו לבדוק, רגע, ואתה, האם הדרך שלך היא הדרך אחת והיחידה? האם באמת אתה הדרך אחת והיחידה? וברגע שהמורה מבין את זה, אז הוא משקר, הוא אומר, לא, כל הדרכים טובות, כל הדרכים טובות. למה הוא אומר כל הדרכים טובות? כי הוא שקפן, כי הוא מפחד שיבדקו אותו. כי הוא יודע שאם הוא ישלול את שאר הדרכים, זה אומר שגם הכניסו אותו לביקורת. תגידו לו, רגע, אתה שולל את טוב וטוב וטוב, ובמה אתה יותר טוב, אתה באמת יותר טוב? האם אתה באמת פותר את אותן בעיות שאמרת שאחרים לא פותרים? ואז מה יגלו? יגלו שגם הוא נוכל. ואז מה אותו מורה רוחני אומר? אומר, לא, אנחנו צריכים לכבד את כולם, וכל הדעות נכונות, וכולי וכולי וכולי. למרות שיש פה עוד שקר שצריך לשים לב אליו. אם אתה אומר שכל הדרכים נכונות, אתה בעצם, ואתה נאחז בזה שכל הדרכים נכונות, אתה בעצם שולל את הדרך שאומרת שלא כל הדרכים נכונות. ואת מי אתה בעצם שולל? את האמת. כי האמת לא אומרת שכל הדרכים נכונות. האמת האובייקטיבית היא אחת. אין שתי אמת אובייקטיבית. יכול להיות שאי אפשר להגיע אליה. זה נושא שיחה אחר, אבל יש אמת אובייקטיבית אחת. אתה לא יכול לכבד את כולם ולהצמד לאמת, כי האמת לא מכבדת את כולם. האמת היא לא, אין דבר כזה לכבד את כולם. השקר אומר, בסדר, בוא נשקר קצת, בוא נתאים את עצמנו לאחרים, וכו' וכו'. ובשורה התחתונה נסכם את העניין. העניין הוא די פשוט. כל הדרכים כולם מובילות על האמת, אבל זה בתנאי שתלך בדרך של האמת. זאת אומרת, אם האדם, על כל דבר, יש רק דרך אחת שעובדת, רק אחת שעובדת, והיא חיפוש האמת באופן מוחלט. אם האדם על כל דבר ודבר ישאל למה, מה הסיבה של הדבר, בסופו של דבר הוא יגיע אל האמת המוחלטת, ולא משנה באיזה דרך הוא ילך, כן? אבל אני לדוגמה, יותר מפעם אחת אמרתי, שלא משנה באיזה דרך אתה הולך, בסוף תגיע אל המטרה. אבל זה לא משנה באיזה דרך אתה הולך, בתנאי שאתה הולך בצורה נכונה. זאת אומרת, אם אתה תלך בצורה נכונה, אז לא משנה באיזה דרך תלך, תגיע למטרה. אבל אם אתה לא הולך בדרך נכונה, בצורה נכונה, אז לא משנה באיזה דרך תלך, אתה לא תגיע למטרה. אפילו ניקח את הדרך שלי, בן אדם שיגיד, אני עכשיו מתחיל להקשיב למה שאליעד אומר, כן? גם בדרך שלי צריך ללכת בצורה נכונה. מה זאת אומרת? צריך ללכת בדרך של מלחמה באמונה. אם האדם מאמין לי, הוא לא יגיע לאמת. להגיע לאמת פירושו שהדבר ינבע מתוך האדם עצמו. זה נקרא להגיע לאמת. וגם מי שמקשיב לעצות שלי, אם הוא רוצה לחוות את הדיבורים האלה, לחוות את השכל הזה, הוא חייב לבאר מתוכו את האמונה. פירושו לא להאמין לי לשום דבר. כי הטיפשים שואלים למה שנאמין לך. והחכמים מבינים שלא ביקשתי שתאמין לי, אני אוסר עליך להאמין לי, אל תאמין לי, אני מבקש ממך לא להאמין לי, מתחנן, אל תאמין לי, אם אתה רוצה שאני אעזור לך, שלב ראשון אל תאמין לי. תבדוק את מה שאומרים לך, תבדוק. כשאני אומר אל תאמין, זה לא תחשוב שאני משקר, אל תאמין פירושו, תבדוק את מה שאומרים לך, תעשה ברור, האם זה באמת כך, האם זה באמת אחרת. ולכן זה לא משנה באיזה דרך הולך, באיזה דרך האדם הולך, זה משנה איך הוא הולך בדרך. וזאת בעצם השיטה שלי. השיטה שלי זה ללמד אותך איך ללך בדרך. אתה רוצה להיות דתי, תהיה דתי. אתה רוצה להיות חילוני, תהיה חילוני. אתה רוצה להיות נוצרי, נוצרי, יהודי, מוסלמי, מה שאמרת בראש. רוצה לרדוף אחרי כסף, תרדוף אחרי כסף. רוצה
לרדוף אחרי, לבזבז כסף, לא משנה, איזה דרך חיים שבא לך תבחר. אתה רוצה דרך סמכנות, דרך להנדמות, מה שבא לך תבחר. אבל תלך בדרך בצורה שאני מסביר לך, בצורה היחידה שתוביל אותך לסוף. מהי הצורה היחידה? הצורה של ההתבוננות, של השאלות, כל דבר. אולי ההפך נכון, מי אמר, למה אמר, מה הסיבה, מי אמר שזה נכון, למה אני רוצה את זה, וכו' וכו' וכו'. אם תלך בדרך הזאת, לא משנה באיזה דרך, תלך תגיע לאותה נקודה. לא משנה, באמת לא משנה, זה מה שאתה רוצה. אבל תלך בדרך הנכונה. בסופו של תהליך, תגיע להבנה שהכל אחד. אבל אם לא תלך בדרך שלי, לא תגיע. אני מתחייב לכל אחד ואחד. אם בן אדם לא ישאל עד הסוף מה הסיבה של המציאות, ולא יבין את סיבת המציאות, הוא לעולם לא יהיה מאושר. אני מתחייב על זה. וזה גם דבר בדוק. אפשר, כל אחד ואחד יכול לראות שהוא לא מאושר. אי אפשר להיות מאושר בשלמות בלי להבין את סיבת המציאות. אפשר לדון בזה, כן, אפשר, אבל זה כרגע לא נושא השיחה. בכל מקרה, נסכם ונאמר. כאשר אתם נתקלים במורה רוחני או במישהו שאומר לכם צריך לכבד את כולם, כל הדעות יפות, זה אומר שהבן אדם הזה הוא טיפש ושקרן. קודם כל הוא טיפש, כי הוא לא מבין את המציאות. והוא שקרן כי הוא מתבייש להגיד שהוא לא מבין את המציאות, ולכן הוא מפחד. למה הוא מפחד? לכן כשאני מדבר נגד החרדים, אני מדבר נגד כולם. למה נגד כולם? כי כולם בסופו של דבר הם חרדים, כולם יש להם חרדה ופחד. אותו מורה רוחני שאומר לך כל הדעות טובות הוא בעצם מורה חרדי, מורה חרד, מורה שסובב מחרדה. למה חרדה? כי הוא מפחד שאם הוא אגיד לך שיש דרך אחת, אז מה שנקרא הצלבות, או מה זאת אומרת הצלבות, אני אומר, בוא נבדוק, בוא נראה, האם אתה צודק, האם באמת מה שאתה אומר זה נכון? וברגע שהאדם יודע בתוך תוכו שהוא לא יכול לעמוד מול ביקורת, אז הוא מתחיל לזגזג, ליפות, להגיד לך, תראה, כל הדרכים טובות, לא חייבים דרך אחת, וכו' וכו' וכו'. אבל יש אישות אחת שהיא לא מפחדת משאלות. איך קוראים לה? האמת. האמת לא רק שלא מפחדת משאלות, היא מעודדת אותך לשאול שאלות. אחד שהוא נמצא באמת, הוא יגיד לך שהדרך היחידה כמוני, יגיד לך שהדרך היחידה בעולם שעובדת היא שלו, ולו רק כדי שתשאל אותו שאלות, כי האמת רוצה שתשאל אותה שאלות. תשאל, אין לו מה, אין מה להסתיר, אף אחד לא מנסה לעבוד עליך, תבדוק, תשאל, תתבונן. ובסופו של דבר תגיע לאמת, כי השקר, כמו הדתות לדוגמה, הם לא רוצות. מה הדבר שהדת יותר מכל שונאת אותו? שאלות. אל תשאל שאלות. אתה יכול לשאול מה לעשות, אבל אל תשאל למה. אל תשאל מה הסיבה שאלוהים רצה. אל תשאל איך נוצר הרצון, אל תשאל למה היה לפני, אל תשאל את השאלות על השורש, אסור לך לשאול את השורש, אסור, למה? כי שורשם הוא שקר, הדת היא שקר, האמונה היא שקר, הכל שקר, מה לעשות, זאת האמת. וכאשר האדם מגיע לאמת האמיתית, אז הוא לא מפחד משום שאלה, ואז הוא תמיד גם כן כמוני, יגיד לך, ההפך, מה שאתה רוצה, בן אדם שאומר עמדה, אני תמיד אומר לו את ההפך. אומר לי, מה אתה חושב? אני אומר, רגע, מה הוא רוצה שאני אגיד לו? אני אומר לו את ההפך. למה? כדי שהוא ישאל שאלות, כדי שיתבונן. ואם הוא יתבונן, בסופו של דבר הוא יגיע לשכל של האחדות, ושיהיה לכולם המשך יום של הצמדות לאמת האחת, שלא מכבדת שום דעה בעולם. כי היא אחת ויחידה. תודה.